אנשים, כאן מוריאל, והיום אני הולך ללמד אתכם איך להכין את האינטרו הזה. אז אוקיי, אחרי שראיתם את האינטרו, עכשיו אני אלמד אתכם איך מכינים. קודם כל אתם צריכים להיכנס ליוטיוב. אתם צריכים לכתוב intro no text. נגיד, לא יודע, נגיד עכשיו סתם אני אהבתי את, לא יודע, זה. בגלל שכבר לי יש את הטמפלייט, אז אני לא ממש אראה לכם איך, כאילו, אני לא ממש אוריד אותו. הנה, נגיד אני אהבתי את זה. אתם עושים לו העתק, אתם מחפשים או ועדת צירים, נכנסים לתוצאה הראשונה, מדביקים את הכתובת, עושים עובד סרטון. אוקיי? עובד סרטון. אז אתם עושים עובד סרטון, ואז אתם מחכים עד שאתם יודעים, עד שזה יעלה, לא לוחצים דאונלוד ומחכים. אתם צריכים אז להוריד את האפליקציה הזאת. אוקיי? אתם נכנסים, נגיד, למשל, אני הכנתי את זה שאני ממש משעמם. אוקיי, אז אתם נכנסים לפלוס לזה. אני אנמיך כדי שישמעו אותי. אתם לוחצים על זה. אוקיי, מה קרה? נכון, חשבתי. אתם נכנסים לכאן, רואים דאונלוד, מחכים שזה איתן, ייקח קצת זמן, בוחרים אחד, נגיד אני רוצה וידאו, אבל לא בעיה. דאונלוד. הנה, אני רוצה נגיד לעשות אינטרו, כאילו נגיד, עד כאן אני מחפש, נגיד זה הטמפלייט, לא יודע, אני לוחץ על וי. אתם עושים על זה, רואים. מתי שאתם חושבים שצריך להוסיף טקסט, אתם מוסיפים. נגיד, אני חושב שצריך להוסיף מכאן טקסט. ואז אני לוחץ פלוס טקסט. נגיד, לא יודע, סתם name, השם שלכם. עושים על הגדל. כאן אתם בוחרים באופן. נגיד, אני רוצה את זה. לא יודע, סתם. כאן משנים צבע, לא יודע, אדום. אוקיי, עכשיו החלק החשוב. אתם צריכים, זה איך הוא מגיע. נגיד, אני רוצה שהוא יגיע ככה. הנה, ככה אני רוצה שהוא יגיע, אז הוא יגיע לי ככה. תראו, ואז עכשיו נגיד אני רוצה שהוא יזוז. אני יכול או שהוא יזוז ככה, או ככה, נגיד אני רוצה ככה. הנה. ואוקיי. גם הטמפלייט הזה הוא לא ממש טמפלייט שמתאים לנו, אז בואו נגיד נבחר טמפלייט אחר. נגיד, הנה, הורדות צריכים טמפלייט שבאמת מתאים לנו, זה לא טמפלייט טוב, זה טמפלייט די טוב. רגע, אני אגביר. ביי להוסיף טקסט פה, לא יודע, name, לא יודע, סתם חיבשתי טקסט. נגיד את זה אני רוצה, זה לא באמת משנה. טקסט, בום, בום, בום. כאן נגיד בא לי את זה. בא לי את זה, ספין. כאן בא לי שהוא יזוז לי ככה, וזו התוצאה הסופית. אז אתם לוחצים על כאן, אתם רואים את זה כאן, עושים כאן, Save to Gallery. אני ממליץ לכם
לעשות על זה. Full HD לוקח בהרבה זמן, לוחצים וזה טוען. אז מקווה שעזרתי, יאללה ביי. ושכחתי להגיד לכם עוד משהו. לי אישית יש קצת מידע בהכנת אינטרואים, אז אם אתם רוצים אינטרו מגניב שאני אביא לכם אותו עכשיו, תרשמו בתגובות שם ואני אכין לכם אותו. ביי.